שלום לכולם, תרגול מספר 6, היום אנחנו מדברים על מודל מכונת תיאום הסתברותית. אז כזכור, כשדיברנו על מכונת תיאום דטרמיניסטית, זו הייתה פונקציית המעברים שלנו, ואז הגדרנו מכונת תיאום אי דטרמיניסטית, שפה בעצם השארנו את קבוצת החזקה, או במילים אפשר, פונקציית המעברים הזאת היא מחזירה כמה שלושות אפשריות, והמכונה עוברת לאחד מהם באופן שרירותי, וגם דיברנו על מקרה פרטי שבו זה לא יהיה קבוצת החזקה, אלא רק זוגות של בעצם שלשות כאלה. זה בעצם יצר לנו בעץ החישוב עץ בינארי. עוד מעט נדבר על זה קצת. ועכשיו אנחנו מגדירים מכונת תיאום הסתברותית, שזו מכונת תיאום דטרמיניסטית, שמסמלת ריצה של מכונת תיאום אי דטרמיניסטית. אז הכוונה, אם אנחנו מדברים על מכונת תיאום אי דטרמיניסטית, ובפרט אם לקחנו את המקרה הזה, אז יש לנו, כמו שאמרתי, עבור איזושהי מילה שהרצנו, יש לנו עץ חישוב שהוא בינארי, ואפשר לחשוב על מכונת תיאום אי דטרמיניסטית כמכונה שמריצה בעצם במקביל כביכול את כל האופציות האפשריות לחישובים של המסלולים. אז המכונת תיאום ההסתברותית היא כאילו בעצם מסמלצת מסלול אחד, ואיך היא מחליטה אותו, לאיזה מסלול ללכת בעצם לפי הטלות מטבע. אז בכל שלב שהמכונה אי דטרמיניסטית צריכה לבחור פעולה מבין כמה פעולות שפונקציות המעברים מחזירה, המכונה ההסתברותית מטילה מטבע כביכול לצורך ביצוע בחירה בצד הבא. אנחנו מדברים על הטלת מטבע, אפשר פשוט להגיד שהיא בוחרת מבין האופציות שלה באופן יוניפורמי ואחיד, אבל הטלת מטבע גם מספקת לנו אותו דבר. ואפשר לייצג את הטלת המטבע על ידי איזשהו שימוש במחוזת R של ביטים רנדומליים. בואו נעשה איזושהי דוגמה. אז לדוגמה, מכונת תיאום אי דטרמיניסטית, והווריאנט הזה, שאני מאפשרת לו שני צעדים בעצם בכל מסלול. ואני סימנתי את ללכת שמאלה ב-0, ללכת ימינה ב-1, זה בעצם הביטים הרנדומליים, ונגיד שרצתי איזושהי מילה במכונת תיאום אי דטרמיניסטית, וזה המסלול החשוב שיצא, ויש לי איזשהו סרט שני, נגיד במכונת תיאום ההסתברותית, סדרת ביטים שאומרת לי 0, 1, 1. אז אני שואלת אתכם איזה מסלול זה ייצא, בעצמי לסתם קל לראות שאם אני אתחיל מהשורש ויעשה 0, 1, 1, אז זה בעצם המסלול שהוגרה לי כאן, ואנחנו נגיע ל-QJ. באותו אופן כל סדרת ביטים אחרת היא תייצג לי בעצם מסלול אחר, ומה שחשוב להבין כאן זה שזה באופן יוניפורמי, כי זה הטלות מטבע, שהסיכוי ללכת ימינה או שמאלה הוא שניהם שווה לחצי בעצם. אוקיי. עכשיו בואו נגדיר מחלקה RP, שגיאה חד צדדית. אז בהינתן איזושהי שפה, אני אומרת שהשפה מהמחלקה RP, אם ורק אם יש לה איזושהי מכונת תיאום הסתברותית N, שזמן הריצה שלה הוא פולינומי ומתקיים לדבר הבא. אם X הוא בשפה, אז ההסתברות שהמכונה על הקלט X בסדרת הביטים R, ענתה 1, זאת אומרת קיבלה אותו, הוא לפחות חצי. ואם X שלי הוא לא בשפה, אז ההסתברות שהמכונה על X בסדרת הביטים R, ענתה 0, בעצם דחתה אותו, שווה ל-1. במילים אחרות, אם המילה בשפה, אז ההסתברות שהמכונה תקבל אותה הוא לפחות חצי, ואם המילה לא בשפה, אז ההסתברות שהמכונה תדחה אותה הוא 1. אפשר להגיד את זה בניסוח אחר, ושימו לב פה להבדל המאוד דק, אבל מאוד חשוב. אם אני אסתכל על זה דווקא הפוך, לא מהכיוון של האם המילה במכונה או לא במכונה, מה המכונה עשתה, סליחה, האם המילה בשפה או לא בשפה, אז מה המכונה עשתה, אלא מהצד של האם המכונה עשתה משהו, אז מה קרה בהכרח למילה. אז אם המכונה בעצם קיבלה את המילה, אז בהכרח המילה היא בשפה. זאת אומרת, על מילים שהמכונה קיבלה, המכונה עונה נכון. ואם המכונה דחתה, אז לא בהכרח המילה היא לא בשפה. כי אמרנו שעל מילים שהן כן בשפה, יכולה לדחות או לקבל, לכן זו נובע מכאן. זו עוד הערה קטנה, למה דווקא לפחות חצי, כדי לוודא שהמכונה עונה יותר טוב, או לפחות טוב, כמו הטלת מטבע פשוטה. בעצם אם הייתי נותנת פה איזשהו קבוע אחר, נגיד רבע, אז המכונה הזו לא הייתה בעצם יעילה לי, כי הייתי יכולה פשוט לעשות הטלת מטבע רגילה ולקבל הסתברות שהיא יותר טוב. אז זו המחלקה RP.
ולמדתם בהרצאה אמפליפיקציה, בעצם זה הורדת ההסתברות של השגיאה למכונה ב-RT, זה דומה מאוד למה שלמדנו בהסתברות עבור ניסוי ברנולי, ובעצם חזרה עליו כדי לקבל הסתברות ביומטרית. אז לכל שפה ב-RT ואיזשהו אלפא בין 0 ל-1, יש לי איזושהי מכונה הסתברותית M-tag, כך שמתקיים לי, אם X הוא בשפה, אז ההסתברות שהמכונה ענתה עליו, שהיא קיבלה אותו בעצם, הוא לפחות 1 פחות אלפא, ואם המילה לא בשפה, אז ההסתברות שהמכונה דחתה אותו הוא 1. וההוכחה לזה זה בעצם, כמו שהיינו, אמרנו הסתברות ברנולי להסתברות גיאומטרית, חזרנו לניסוי כמה פעמים, אז פה אנחנו בעצם נריץ את המכונה שהייתה קיימת לי כאן, בגלל שהשפה היא מלכתחילה ב-RT, אנחנו נריץ אותה כמה וכמה פעמים, ובעצם ככה אנחנו נוריד את ההסתברות לטעות, זה נובע גם מקשרנו, בואו נעשה את ההוכחה עכשיו. אז אם יש לי איזושהי שפה ב-RT, אז יש לה מכונת טיעון הסתברותית שמקבלת את L לפי ההגדרה בשקף הקודם, זאת אומרת לפי ההגדרה הזאת. והרעיון זה לסמלץ את הריצה של ML T פעמים, אחר כך אני אקבע מה יהיה T לפי הטעות שאנחנו נרצה כאן להיות באלפא, באופן בלתי תלוי, כלומר עם אחוזות רנדומליות באופן בלתי תלויות, ואם באחת הריצות ML קיבלה, אז אנחנו נקבל. ממש דומה לברנולי וגיאומטרי. אז אוקיי, בואו נזכר בכמה הגדרות מהסתברות. אז מאורות הן בלתי תלויים, אם ההסתברות של מאורע אחד לא משפיעה על ההסתברות של מאורע אחר, ואם A ו-B הם בלתי תלויים, אז מתקיים שההסתברות של האיחוד שלהם, שגם A וגם B יקרו, זה ההסתברות ש-A יקרה כפול ההסתברות ש-B יקרה. בהקשר שלנו, אם M-tag תסמלץ את הריצה של ML T פעמים באופן בלתי תלוי, אז בכל ריצה בעצם אני אקבל את ההסתברות הזאת לטעות, ובעצם בגלל שהמאורעות בלתי תלויים אני אוכל להשתמש בנוסחה הזו של הכפל. אז זאת אומרת, אם אני אסמן ב-P את ההסתברות של ML לטעות, אז ההסתברות של M-tag, זאת שמסמלצת אותה, לטעות היא P בחזקת T, כי אני רצתי T פעמים והם בלתי תלויים. אוקיי, עכשיו אני צריכה לבחור את ה-T הזה בהתאם לשגיאה הזאת שרציתי כאן, אלפא. כי תביאו לי אלפא, ואז אני אגיד לכם מה ה-T שתבחרו כדי שזה יתקיים. כמה בעצם איטרציות תריצו את M ב-M-tag. אוקיי, אז נרצה שיתקיים שההסתברות לטעות של המכונה M-tag היא קטנה מאלפא, שזה ה-P מהשקף הקודם כאן. אז אנחנו מתקיימנו שאם X בשפה, אז ההסתברות שהמכונה M-tag, זאת שמסמלצת כמה פעמים, שהיא תדחה אותה, היא קטנה מאלפא, זה בעצם מה שאנחנו רוצים שיקרה. בגלל שהארצות השונות הן בלתי תלויות, אז הסיכוי שבכל תהיה הארצות המכונה תדחה, הוא הסיכוי שהמכונה ML, זאת שאנחנו מריצים אותה, שהיא תדחה פעם אחת, אבל בחזקת T. בעצם להריץ את הטעות הזאת בחזקת T פעמים כ-T הניסויים הבלתי תלויים שעשינו, ואת זה אנחנו דורשים שיהיה אלפא, קטן מעט. בגלל ש-ML היא מכונה שמשייכת את L ל-RT, אז ההסתברות שלה לטעות היא חסומה בחצי, מההגדרה כאן, ולכן ההסתברות הזאת שהמכונה ML תטעה היא קטנה מחצי, כשעשינו את זה T פעמים זה יהיה חצי בחזקת T, ואת זה אנחנו דורשים שיהיה קטן מאלפא. עכשיו אנחנו מחלצים פה את ה-T, ובסוף בעצם קובעים בעצם מה אלפא הזאת נרצה שתהיה, אז נגיד אם נרצה שאלפא תהיה 0.001, אז נציב פה באלפא את 0.001, ואז נדע כמה T צריך להיות. אז במקרה הזה T יצא 0.5 בשביעית. אוקיי, אז ככה בוחרים את ה-T לפי האלפא. וזה בעצם איזשהו שימוש מאוד מאוד חשוב למכונות ב-RT. מה זה אומר לי בפועל? זה אומר לי שאני יכולה לקחת אם יש לי איזושהי שפה ב-RT, אז אני יכולה לומר שההסתברות שלה לטעות היא חצי, אבל אני יכולה גם לומר שההסתברות שלה לטעות היא כמעט אפסית. כמובן זה מעלה לי את זמן הריצה, אבל אצלנו, בגלל שאנחנו מדברים פה על פולינומי ולא באמת אכפת לנו הפולינום, אז מבחינתי זה קרוב מאוד לך. זאת אומרת שהיא לא תהיה בכלל. אוקיי. המחלקה הקוארטי, אז בהינתן איזושהי שפה, אני אומרת שהשפה היא בקוארטי, אם ורק אם קיימת לה מכונת טיעון הסתברותית, M שזמן הריצה שלה הוא פולינומי, ומתקיים בדיוק הפוך. אם X היא בשפה, אז ההסתברות ש-M על X וסדרת ביטים R תגיד שהיא בשפה היא 1. זאת אומרת, על מילים שהן בשפה, היא תמיד מקבלת אותם.
אם x הוא לא בשפה, זו הסתברות שהמכונה על x בסדרת ביטים r תגיד שהיא לא בשפה, זאת אומרת תדחה, הוא לפחות חצי. ושוב, מתקיים לי פה ההבחנה המאוד חשובה הזאת, שאם הקלט הוא לא בשפה, יש אפשרות קטנה שהמכונה לא תזהה ותקבל, ואם הקלט בשפה, המכונה תמיד תקבל, ובניסוח אחר, אם המכונה דחתה אז בהכרח x הוא לא ב-L, ואם המכונה קיבלה אז לא בהכרח x הוא ב-L. שימו לב פה להבדל, אני ממש מציעה לשים על זה את הדעת, כי זה מאוד חשוב. והגדרה שקולה, כרגיל כשאנחנו מגדירים קור של מחלקה, אז co-RP זה כל השפות של שהשפה המשלימה שלהם היא ב-RP. אוקיי, אז בתרגיל הראשון יש לנו L מתוך RP חיתוך עם co-RP. באלף אנחנו צריכים לבנות מכונה הסתברותית M תג שצודקת בסוף, תמיד. זאת אומרת שאם הקלט בשפה היא מקבלת אותו, ואם הקלט הוא לא בשפה היא דוחה אותו. ובנוסף, תוחלת זמן הריצה שלה צריכה להיות פולינומית. ובבית שואלים אותי האם הקיום של M תג הזאתי מוכיח שהשפה ב-P. אוקיי, אז א', בגלל ש-L היא ב-RP, מהגדרה יש לה איזושהי מכונה M1 הסתברותית, כך שאם היא מקבלת קלט X, אז הקלט הוא בהכרח בשפה. בואו נחזור לזה. שימו לב שזה קצת מבלבל, אנחנו בעצם לא רוצים את הכיוון הזה, אלא אנחנו רוצים את בניסוח אחר. אם המכונה קיבלה, אז בהכרח הקלט הוא בשפה. שימו לב להבדל, פה אני מדברת, שוב אני אבהיר את זה כי זה מאוד חשוב, אם המכונה קיבלה אז הקלט בשפה, ופה אני מדברת על אם הקלט בשפה אז מה המכונה עושה. אז בגלל שאני רוצה שהמכונה תהיה תמיד צודקת, אז אני רוצה לדעת מה קורה אם המכונה קיבלה או דחתה. בעצם אם המכונה קיבלה, אז X הוא תמיד בשפה, זה מה ש-M1 מבטיח לי. אוקיי, בוא נחזור לזה. בנוסף, השפה הזאת היא גם ב- co-RP, ולכן קיימת לה איזושהי מכונה M2 מהגדרה, כך שאם היא דוחה קלט, אז הקלט הוא בוודאות לא בשפה. שוב, זה מהגדרה של co-RP, אז לא את הצד הזה, אנחנו רוצים את בניסוח אחר. אם המכונה דחתה, אז בהכרח הקלט לא בשפה. ולא את הצד של אם הקלט לא בשפה, אז המכונה עושה משהו. אוקיי, אז מובטח לשתי המכונות האלה. עכשיו אני רוצה לשלב ביניהם איכשהו, כדי להבטיח שעל איזשהו קלט, המכונה תמיד עונה נכון. אז אני בעצם ירוץ בלולה, עד שבעצם אם הקלט בשפה אני רוצה שאני ארוץ בלולה עד שהיא קיבלה, ואם הקלט לא בשפה, אז אני רוצה לרוץ בלולה עד ש-M2 בעצם דחתה. אז while true, הרץ יתן אחד על קלט X, אם היא קיבלה קבל, כי אם היא קיבלה זה אומר שהקלט בהכרח בשפה. הרץ יתן 2 על X, אם היא דחתה, תדחה, כי אם M2 דחתה אז בהכרח הקלט לא בשפה. ושימו לב שזה יכול להיות לי כאן איזשהו מצב, שנגיד אם הקלט שלי הוא בשפה, אבל אני כל פעם נפלתי על ההסתברות בעצם לטעות, שכל פעם היא טעתה לנצח. אז זה לא מבטיח לי בעצם על כל קלט תשובה, אבל זה מבטיח שאם החזרתי תשובה, זו תשובה נכונה. אוקיי, בואו נראה את הנכונות הזו. אז אם X הוא בשפה, M2 בטוח מקבלת, אבל M1 עשויה לדחות או לקבל. כלומר, עלולה תרוץ עד ש-M1 תקבל. ואז כשזה יקרה, אז גם M תג תקבל. אם X הוא לא בשפה, אז M2 בטוח דוחה. אז M1 בטוח דוחה. טעות. אבל M2 עשויה לדחות או לקבל, זאת אומרת עלולה תרוץ עד ש-M2 תדחה, ואז גם M תג תדחה. ובשני המקרים בעצם המכונה M תג תמיד מחזירה תשובה נכונה, אבל היא לאו דווקא מחזירה תשובה, היא יכולה לרוץ פה לנצח. אוקיי, עכשיו בשביל להגיד שהתוחלת של הזמן ריצה שלה היא פולינומית, אני אזכיר לכם התפלגות ברנולי והתפלגות גיאומטרית, כי אנחנו צריכים להגדיר פה משתנה מקרי. אז אני לוקחת משתנה מקרי X ואני אומרת שהוא מתפלג ברנולי, אם הוא מקבל את הערכים 0 או 1, ומתקיים שההסתברות שלו לקבל 1 זה P כלשהו, בין 0 ל-1, וההסתברות שיקבל 0 זה 1 פחות P, ואנחנו מסמנים ככה, משתנה שמתפלג ברנולי, התוחלת של משתנה ברנולי זה P, השונות שלו זה P כפול 1 פחות P, בואו נזכיר שנייה מה זה תוחלת ושונות, אז תוחלת זה ממוצע הערכים, אותם צפוי המשתנה לקבל, משוקלל על פי הסתברות לקבלת הערכים השונים, זאת אומרת זה סכום של הערך, כפול ההסתברות לקבל את הערך, ושונות היא מדד לפיזור ערכים של משתנה נתון ביחס לתוחלת שלו, וזה הנוסחה, בעצם לא צריך פה את השונות, זה סתם איזושהי תזכורת, ואחרי שהגדרנו ברנולי אנחנו מגדירים גיאומטרית, אז משתנה, יש לי איזשהו משתנה X שמתפלג ברנולי עם הפרמטר P, אני מגדירה את Z להיות
מספר ניסויי ברנולי הנדרשים עד השגת הצלחה אחת, או אם אני מגבילה את זה אצלנו, עד שבעצם אחת מהמכונות עוצרת. אז Z הוא משתנה שמתפלג גיאומטרית, ועבור איזשהו ערך K, שהוא בעצם מייצג לי את מספר הניסויים, מתקיים שההסתברות ש-Z יקבל K, זאת אומרת שאני אעצור בניסוי ה-K, הוא ההסתברות ש-K פחות 1 פעמים כשלתי, זאת אומרת לא השגתי איזושהי הצלחה, אז ההסתברות לאי הצלחה זה 1 פחות P, זה קרה K פחות 1 פעמים, לכן זה K פחות 1, וזה ניסויים בלתי תלויים כל פעם, לכן אני עושה את הכפל הזה, כפול, בפעם ה-K אני כן הצלחתי, לכן P בחזקת 1, כאילו פעם אחת. ואנחנו מסמנים את זה ככה, התוחלת של משתנה שמתפלג גיאומטרית זה 1 חלקי P, והשונות של משתנה שמתפלג גיאומטרית זה 1 פחות P חלקי P במקום. את כל זה אתם אמורים לדעת, בואו נראה איך זה מתקשר לנו עכשיו. אז מה זמן הריצה? אז במקרה הגרוע אפשר לא לעצור, אם יש לנו מזל ממש רע, אבל מה התוחלת של זמן הריצה? אז בשני המקרים, ההסתברות של המכונה שהתשובה שלה היא לא מובטחת תטעה, היא קטנה מחצי. זה לפי ההגדרה של RP ו-QRP. בואו נזכיר. כאן בעצם אני מתארת הצלחה, הסתברות להצלחה, ואני יכולה כאילו להגביל את זה, רגע אני אחבר את העד שלי. בעצם אם X הוא לא בשפה, אני מסתכלת פה על QRP, אז אמרנו שההסתברות שהיא תענה נכון היא לפחות חצי, אז ההסתברות שהמכונה תענה לא נכון, זאת אומרת הקלט שהוא לא בשפה היא תענה 1, תקבל אותו, היא קטנה מחצי. אותו דבר אני יכולה לעשות ב-RP, בעצם אותו דבר, אז לכן אמרתי כאן אמרתי שבשני המקרים ההסתברות שהמכונה שהתשובה שלה לא מובטחת תטעה, קטנה מחצי. זה מה שהתכוונתי כאן, לפי ההגדרות של QRP ו-RP. זאת אומרת שזמן הריצה משתנה מקרה שמתפלג גיאומטרית עם פרמטר P שגדול או שווה מחצי. בעצם ההצלחה שלי מתרחשת לפחות חצי מהפעמים, והצלחה אצלי, אני קוראת למשהו הצלחה, אם בעצם M1 קיבלה או ש-M2 דחתה. אז מה יהיה תוחלת זמן הריצה? זה יהיה התוחלת של בעצם המשתנה הגיאומטרי עם הפרמטר P הזה שהוא גדול או שווה מחצי, כפול מספר האיטרציות שעשיתי. אז בואו נגדיר n יהיה גודל הקלט, PM1 של n זה זמן הריצה של המכונה M1 על קלט, ובואו נזכיר שהמכונה M1 זו המכונה בעצם ששייכה את L ל-RP, ומהגדרה של RP אני אחזור, אז אם שפה היא ב-RP אז יש לה מכונת טיורינג של זמן הריצה של הפולינומי, זאת אומרת זמן הריצה של M1 הזאת היא פולינומי, אותו דבר עם M2. אז בעצם PM1 זה זמן הריצה של המכונה M1 על קלט, פולינומי, PM2 זה זמן הריצה של המכונה M2 על קלט, גם פולינומי, ואז מה התוחלת של זמן הריצה הכללי? זה בעצם זמן הריצה באיטרציה אחת, כפול התוחלת של המשתנה הגיאומטרי הזה עם הפרמטר P. בעצם בגלל שבעצם הזמן הריצה שלו מתנהג כמו משתנה גיאומטרי שאצלנו הצלחה זה לעצור. אוקיי, אז אנחנו יודעים שתוחלת של משתנה גיאומטרי עם פרמטר P זה 1 חלקי P, ואנחנו יודעים שה-P הזה הוא גדול או שווה מחצי, אז הצבתי, וקיבלתי שתוחלת זמן הריצה הוא לכל היותר 2 כפול בעצם זמן הריצה של איטרציה אחת, שזה זמן הריצה של M1 ועוד זמן הריצה של M2, שזה פולינומי. זאת אומרת, בתוחלת עלולה תרוץ פחות משתי איטרציות. וזה אומר שזמן הריצה הוא פולינומי בתוחלת, ושימו לב, שוב אני אזכיר, זמן הריצה, אם אני לא מדברת על תוחלת, הוא עלול להיות אינסופי. אוקיי. למי שלא הבין בעצם מה ההבדל פה, כאן כשאני אומרת זמן ריצה אז אני כאילו מדברת על הכל, והוא עלול להיות במקרה הכי גרוע שלי יכול להיות אינסופי, אבל כשאני מדברת על תוחלת של זמן ריצה אז אני מדברת על ממוצע, ולכן הממוצע כן יצא לפה פולינומי. אוקיי. ומה קורה לסעיף ב', האם הקיום שלהם תג מוכיח ש-L היא ב-P? אז כמובן שלא, אנחנו אומנם בנינו מכונה שתמיד צודקת, אבל הזמן הריצה שלה הוא לא בהכרח פולינומי, אלא רק פולינומי בתוחלת, ושימו לב שההגדרה של P היא דורשת שזמן הריצה יהיה פולינומי בלי תוחלת, בלי שטויות. לכן לא, זה לא מוכיח שהשפה היא ב-P. אוקיי, אז עכשיו אנחנו מראים דוגמה לשפה שהיא בקוהרי, השפה פריימס. אז השפה פריימס זה מספרים, כך שהמספר הוא טבעי, גדול מחד וראשוני. ואנחנו צריכים להראות שהשפה פריימס היא ב-QRP, רק איזושהי הערה קטנה,
השפה הזו היא בעצם מקבלת מספר, והיא צריכה להגיד האם הוא ראשוני או לא. זה לא בעיה של פירוק לגורמים ראשונים, שבהינתן מספר אני צריכה להגיד מה הגורמים הראשוניים שלו, זו בעיה שהיא הרבה יותר קשה. אני מאמינה שכולם מכירים את ההצפנה שמורכבת על זה, והאמת שיש עוד הרבה הצפנות שמורכבות על העניין הזה שפירוק לגורמים ראשונים, זה בעיה שהיא מאוד קשה, זה סתם הערה. אוקיי, אז כדי להגיד שפריימס היא בקור P, אני צריכה להראות שיש לה איזושהי מכונת קירור הסתברותית M, שזמן הריצה של הפולינומי, ומתקיים שאם X הוא בשפה, אז ההסתברות ש-M תקבל היא 1, ואם X היא לא בשפה, ההסתברות ש-M תדחה הוא לפחות חצי. אוקיי, בואו נזכיר את משפט פרמה הקטן, שאמר שאם P, שבהינתן איזשהו P שהוא ראשוני, ומספר A שקטן מ-P, מתקיים ש-A בחזקת P מינוס 1 הוא שקול ל-1 במוד P. לדוגמה P שווה ל-5, אז מספר A שהוא קטן מ-P יכול להיות ל-1, 2, 3 או 4, ובכל מקרה אני אקבל שהמספר הזה בחזקת P מינוס 1 שיצאנו זה 4, יהיה שקול לי ל-1 במוד 5. לדוגמה, אם אני בחרתי A שווה ל-1, אז 1 במוד 4, 1 בחזקת 4 זה 1 במוד 5, 2 בחזקת 4 זה 16 זה 1 במוד 5, 3 בחזקת 4 זה 81, 1 במוד 5, ו-4 בחזקת 4 זה 256, שזה 1 במוד 5. זאת אומרת, באמצעות משפט פרמה אני יכולה לזהות מספרים פריקים בלי למצוא את הפירוק שלהם לגורמים ראשונים, שכמו שאמרתי, זה בעיה שהרבה יותר קשה. למבחן הזה קוראים מבחן פרמה, ובעצם אני רוצה להגיד דבר כזה, אם המספר הוא ראשוני, אז לא משנה איזה A אני אבחר, באמת יצא לי שזה יהיה שקול 1 במוד P, אבל אם המספר הוא לא ראשוני, עדיין יכול לצאת לי שאני בוחרת A שהוא נגיד בטעות יוצא לי שקול אחרי A בחזקת P מינוס 1, או עדיין יכול לצאת שקול ל-1 במוד P. זאת אומרת שאם ראיתי, אם בעצם קיבלתי איזשהו מספר N, ובדקתי את הדבר הזה עבור איזשהו A רנדומלי, ויצא לי שזה 1 במוד P, זה אומר שאו שהמספר פריק או שהוא ראשוני, זאת אומרת אני לא יכולה לדעת כלום. אבל אם יצא לי משהו אחר מ-1 במוד P, אני בהכרח לדעת שהמספר הוא פריק. כי למספרים פריקים תמיד יצא ל-1 במוד P. עכשיו בואו נראה דוגמה, נגיד אני רוצה לראות האם המספר 8 הוא ראשוני, ובחרתי באקראי את A שווה ל-3, אני אקבל ש3 בחזקת 7 זה 2187, שזה 3 במוד 5 ולא 1 במוד 5. לכן הוא נחשב במבחן פרמה, וכבר אני יכולה להחזיר, הוא לא פריק, הוא לא ראשוני, זאת אומרת שהמכונה תדחה. אז בואו נעשה ניסיון ראשון רק עם הדבר הזה, אז M על קלט N, אם המספר זוגי והוא אינו 2, אז אני אדחה. אם המספר הוא 2, אני אקבל. זאת אומרת, טיפלתי כבר בכל המספרים הזוגיים כאן, ומ-2 והלאה אני נשארת רק למספרים זוגיים. אז אני בוחרת באקראי ובאופן אחיד איזשהו מספר A שהוא קטן מ-N, ובודקת את מבחן פרמה, האם A בחזקת N מינוס 1 הוא שקול ל-1 במוד N. אם זה שקול אז אני מקבלת, שוב, זה יכול להיות שאני קיבלתי פה מספרים שהם פריקים, אבל אם זה יצא לי שזה לא שקול, אז דחיתי, ובהכרח אם דחיתי, המספר שלי הוא לא ראשוני. אז שימו לב למה שאמרתי כאן, זה חשוב. אם דחיתי בשלב האחרון, אם המכונה דחתה, אז בהכרח הקלט לא בשפה. זה מה שמתאים לי, בעצם בואו נחזור להגדרה של קור E, אבל ההבחנה שאמרתי בניסוח אחר, אם המכונה דחתה, אז בהכרח הקלט הוא לא בשפה. זה כבר מה שאמור לרמוז לכם, שזה באמת יהיה שייך לקור P, ואני יכולה גם להסתכל על זה מהצד השני. אם הקלט הוא בשפה, אז יכול להיות שקיבלתי, אם הקלט הוא בשפה, זאת אומרת הוא ראשוני, אז בהכרח אני באמת קיבלתי, כי הוא תמיד עבר פה את מבחן פרמה, אבל אם הקלט הוא לא בשפה, זאת אומרת הוא פריק, אז יכול להיות שכן קיבלתי, ויכול להיות שדחיתי. אני עכשיו אראה שזה באמת בהסתברות חצי. אבל זה רק כאילו לקשר אתכם למה זה בקור P. אוקיי. בואו נראה עבור איזה מספרים זה לא עובד, מספרי קרמייקל, מניחה שכולם מכירים, אבל אני אזכיר את ההגדרה, אז מספר קרמייקל זה איזשהו מספר פריק, שהוא עובר את מבחן פרמה לכל ערך של A. זאת אומרת, זה מספר שהוא פריק, אבל הוא בתחפושת של מספר שהוא ראשוני, מבחינת המבחן של פרמה. זאת אומרת שעבור מספר קרמייקל, האלגוריתם שתיארתי כאן, בשקף הקודם הוא נופל, כי לא משנה עבור איזה A אני אבחר, תמיד יקיים לי ש-A בחזקת N-1 הוא שקול ל-1 במוד N, ואז לפי מה שאמרנו כאן אני אקבל. זאת אומרת, כל מספר קרמייקל לפי האלגוריתם הזה קיבלתי. ותשימו לב לדבר חשוב, אמפליפיקציה, זאת אומרת, הרצה של האלגוריתם הזה שוב ושוב ושוב, היא לא תעזור לי כאן, כי אמר שמספר קרמייקל עובר את מבחן פרמה לכל ערך של A, אז זה לא משנה אם אני אגריל כל פעם A אחר, הוא עדיין יעבור
את המבחן כל פעם, ולכן הטעות לא תקטן. אוקיי? אז אני צריכה בעצם להשתמש במשהו אחר, לא באמפליפיקציה, עוד מעט נראה במה אני אשתמש, אבל שנייה בואו נחזור לאלגוריתם הזה וננתח מה קרה לי כאן. אז יש לנו פה איזושהי עובדה, שמספר שהוא פריק והוא לא קרמייקל, הוא נכשל בלפחות מחצי מבחני פרמה. זאת אומרת, מספר קרמייקל תמיד עובר את מבחן פרמה, מספר ראשוני תמיד עובר את מבחן פרמה, אבל יכולים להיות לי, כמו שאמרתי, מספרים שהם פריקים, והם לא קרמייקל, אבל אני בעצם בחרתי בטעות, כאילו A שכן מעביר את המספר הזה, את מבחן פרמה. יכול להיות לי דבר כזה. אז מה שהעובדה הזו אומרת, שמספר שהוא לא פריק ולא קרמייקל, הוא נכשל בלפחות מחצי מבחני פרמה. זאת אומרת, לפחות בחצי פעמים, אני אגריל A שיעביר לי אותו במבחן פרמה. לפי העובדה הזאת, ולפי כל מה שאמרתי קודם, בואו ננסה לנתח מה קרה לי כאן. אז אם n הוא ראשוני, אז תמיד הוא יעבור לי פה את מבחן פרמה, לפי המשפט של פרמה, ובעצם המכונה תמיד תקבל. אם n שלי הוא פריק, והוא לא מספר קרמייקל, אז לפי העובדה הזאת, ההסתברות שn תדחה היא חסומה בחצי, ואם n הוא פריק וגם מספר קרמייקל, אז לפי הגדרה של מספר קרמייקל, הוא תמיד אומר את מבחן פרמה, ולכן המכונה תמיד תקבל, אבל זה טעות, כי זה מספר פריק. זאת אומרת שעבור מספר קרמייקל אני תמיד טועה. מה שאומר לי שבעצם אם הקרת הוא לא בשפה, אז הוא יכול להיות לי פריק ולא קרמייקל, או פריק וכן קרמייקל, וסך הכל אם אני משלבת את שניהם, אז אני אגלה שהטעות היא יותר מחצי. זאת אומרת, האלגוריתם הזה לא מכניס את השפה להיות בקורטי, כי בעצם הדבר הזה לא מתקיים מכאן. אז בואו נראה מה כן עושים, בלי להיכנס ממש לפרטים. אנחנו משתמשים בעובדה יהודה אחרת, שאם P הוא ראשוני, אז הפתרונות של המשוואה A בחזקת 2 שקול ל-1 במוד P, הם רק עבור A שהוא פלוס ומינוס 1. באופן פורמלי אני אנסח את זה ככה, שימו לב ש-N שלי, אם אני עברתי את שלב אחד, כמו שאמרנו קודם, עכשיו הוא אי-זוגי, כי בשלב אחד טיפלנו בכל הזוגיים, זאת אומרת שאם N הוא אי-זוגי, אז N מינוס 1 הוא זוגי, ועבור כל מספר זוגי אני תמיד יכולה להציג אותו ככפל של מספר שלם אי-זוגי, ו-2 בחזקת משהו. לדוגמה 6, זה 2 בחזקת 1 כפול 3, אז K שלי יהיה 1 ו-T שלי יהיה 3. את זה תנסו, זו עובדה ידעה שכל מספר זוגי אני יכולה לעשות ככה, ואני אשקול את הסדרה A במינוס 1 וכל פעם יחלק אותה ב-2, אז A במינוס 1 בגלל ש-N מינוס 1 ייצגנו אותו ככה, אז יהיה A בחזקת 2 בחזקת K כפול T, ואני רצה בעצם עד ש-K שלי מגיע ל-1 על כל הסדרה הזאת, והתנאי אומר שאם n הוא ראשוני, אז כל הסדרה שקולה ל-1 במוד n, או שהראשון שלא שקול ל-1 במוד n, שקול למינוס 1 במוד n, שוב זה נובע מכאן, ואם n הוא פריק במספר קרמייקל, אז בהסתברות 2/3, הראשון שלא שקול ל-1 במוד n, לא יהיה שקול גם למינוס 1 במוד n. על המעבר של איך הגעתי מפה לפה, אתם יכולים לקרוא בקישור הזה, אני לא נכנסת לפרטים, כי זה ממש לא העניין של השיעור. אז בעצם מה שאני צריכה לעשות זה לרוץ ולעולה מ-i שווה k עד ל-1, ולבדוק אם כל הסדרה שקולה ל-1 במוד n לקבל, אם מצאתי אחד שלא שקול ל-1 במוד n, לבדוק האם הוא שקול למינוס 1, אם כן לקבל, ואם הוא לא שקול למינוס 1, לדחות, כי זה פריק. זה מה שנעשה כאן. אז בעצם בואו נעבור על כל האלגוריתם. אז n על קלט n, אם המספר זוגי ולא 2 נדחה, ואם הוא 2 קבל, ואז אני עושה כמו שעשיתי קודם, אני בוחרת מספר a שהוא קטן מ-n באופן אקראי ואחיד, בודקת את מבחן פרמה. אז במבחן פרמה קודם אמרנו שאם a בחזקת n-1 שקול ל-1 מוד n, אז קבל, וזה גם עלול לקבל לי מספרי קרמייקל, אבל אם זה לא שקול, אז בהכרח אני דוחה, וזה נכון שאני דוחה. אז בעצם במקום לעשות את הדבר הזה, אני יכולה פשוט לבדוק, האם זה לא שקול, אז אני בהכרח דוחה, ובאמת הגעתי למספר שהוא פריק, ואם זה לא יתקיים, אז אני עוברת לבדיקה השנייה, זאת אומרת, אני כותבת את n-1, k2 בחזקת k כפול d, עבור d ו-k אמור להיות כאן, עבור d ו-k שהם שלמים חיוביים ו-d שהוא אי-זוגי, ועוברת על כל הסדרה שראיתי כאן, אז בעצם מ-i שווה ל-k עד 1, אני בודקת האם a בחזקת 2i כפול d הוא שקול ל-1 במוד n, אם הוא שקול אז בעצם זה לא הראשון שלא שקול ל-1 במוד n, אז אני מדלגת, ואם הוא לא שקול אז בעצם אני אבדוק אם הוא שקול למינוס 1, אני מקבלת כי אני בעצם בתנאי הזה, או שהראשון אינו שקול ששקול ל-1 במוד n שקול למינוס 1 במוד n, אז הוא כן יהיה ראשוני, אחרת כי אני בעצם בתנאי הזה, הראשון שאינו שקול ל-1 במוד n לא יהיה שקול גם למינוס 1 במוד n,
אז בעצם דחיתי, ואם אחרי שסיימתי את הלולה, בעצם אז הגעתי למצב שכל הסדרה הזאת הניבה לי שקילות לאחד במוד n, זאת אומרת שאני במצב הזה, אם n ראשוני אז הסדרה כולה שקולה לאחד במוד n, אז גם כן אני מקבל. יש לכם כאן דוגמה לאיזשהו מספר, נגיד 48, איך אני יכולה לייצג אותו עם K ו-D, אני עשיתי דוגמה 6, ואותו דבר. אוקיי, עכשיו מה זה עד חזק לראשוניות? אז במבחן בחרנו באקראי איזשהו A, ובדקנו עבור שני תנאים, האם A בחזקת n מינוס 1 הוא 1 במוד n, ואם A בחזקת 2 בחזקת K עבור איזשהו K כפול D שקול ל-1 במוד n, אם הם שניהם לא מקיימים אז n שלי הוא פריק, אם אחד מהם מתקיים אז A הוא נקרא עד חזק לראשוניות, ועבור איזשהו מספר פריק, לכל היותר רבע מהמספרים בין 2 ל-n מינוס 1 הם עדים חזקים לראשוניות, זאת אומרת זה מספר שהוא פריק, אבל יש לו איזשהו עד A שהוא כאילו גורם לו להתחזות למספר שהוא ראשוני, זה בעצם יהיה הטעות שלי. זאת אומרת אם אני אבחר את A איזשהו מספר אקראי כלשהו ואני אבצע את הבדיקות, אם המספר ראשוני הם תמיד יעברו, בגלל שאני לקחתי משפט פרמה שאמר לי שמספר פריק מקיים את הדבר הזה, מספר ראשוני מקיים את משפט פרמה, ומספר ראשוני אם ורק אם הוא מקיים את המשפט הזה, אז תמיד הבדיקות האלה יעברו, אבל אם המספר פריק, בגלל העובדה הזאת שאמרתי כאן, אז יש סיכוי שלכל היותר רבע שהאלגוריתם יטעה ויאמר שהמספר ראשוני. אוקיי, סבבה. עכשיו בואו באמצעות העובדה הזאת נצליח את אלגוריתם רבין מילר, נכונות וסיבוכיות. אז אם n הוא בפריים, זאת אומרת ש-n הוא ראשוני, אז כל עוד a הוא עד חזק כל a בעצם הוא עד חזק לראשוניות עבור n, לכן לכל a אחת הבדיקות תעבור והמכונה תקיים. זאת אומרת שההסתברות שעבור מספר ראשוני המכונה תענה בקבלה הוא 1. אם n הוא לא בפריים אז הוא פריק, וההסתברות לבחור באקראי a שהוא עד חזק לראשוניות עבור n היא לכל היותר רבע מהעובדה הזו שאמרתי כאן, ולכן ההסתברות שהמכונה תקבל היא לכל היותר רבע. זאת אומרת ש-p שאם x הוא לא בשפה אז ההסתברות ש-m תקבל היא לכל היותר רבע, שזה ממש קטן מחצי, זאת אומרת שההסתברות שהיא תטעה עליו היא תהיה לכל היותר חצי, ואז זה מתאים לי להגדרה איך שאנחנו מכירים אותה של קוארטים. וזמן ריצה, בלי להיכנס ממש להסברים, משתמשים פה בחישובי מודולו חכמים, וזמן הריצה הוא O של לוג בשלישית שלנו. כמובן שזה פולינום. האם אפשר לקבל הסתברות יותר טובה? עכשיו על האלגוריתם הזה ננסה לעשות אמפליפיקציה. אז בהחלט ניתן להריץ את המכונה כמה פעמים ולקבל רק אם קיבלנו בכל הארצות. אז אנחנו נבנה את m תג שמריצה את m באופן בלתי תלוי t פעמים. ההסתברות שנקבל בטעות מספר שהוא לא ראשוני, זה היה בעצם ההסתברות ש-m טעתה בחזקת t. ההסתברות ש-m טעתה היה לכל היותר רבע, אז בחזקת t זה יהיה רבע בחזקת t. אם עכשיו אנחנו בעצם בוחרים את הטעות שאנחנו רוצים ספוג, שאנחנו מוכנים לספוג, אם נרצה טעות של פחות מ-0.00001, נדרוש בעצם שהדבר הזה רבע בחזקת t יהיה קטן מ-0.0001, ונקבל שאם נחלץ את t נקבל שהוא בערך 8.3, זאת אומרת צריך להריץ את האלגוריתם 9 פעמים, שזה לא כזה נורא. אז עכשיו אנחנו מדברים על המחלקה BPT, בהינתן שפה L, אני אומרת ש-L שייכת ל-BPT, אם ורק אם קיימת מכונת טיורינג הסתברותית M, שזמן הריצה שלה פולינומי, כך שמתקיים שאם X הוא בשפה, אז המכונה עונה על X עם איזשהו סרט ביטים רנדומלי 1, זאת אומרת שמקבלת אותו, בהסתברות לפחות 2/3, אז עד פה זה דומה למחלקה RP, רק עם 2/3 במקום חצי, אבל אם X לא בשפה, אז המכונה תענה עליו טעות, זאת אומרת תקבל אותו בהסתברות קטנה משליש. זאת אומרת יש לה טעות גם לצד הזה וגם לצד הזה. אפשר לנסח את המחלקה הזאת באופן הבא, ואז לראות שבעצם היא תמיד עונה נכון בהסתברות של לפחות 2/3. אז בעצם את הצד הזה אני יכולה לרשום כך. במקום שהיא תענה באופן לא נכון, אני אגיד שהיא תענה נכון, בלכל יותר 2/3 זה ההסתברות שלה. בואו נדבר על קשרים במחלקות.
אז אנחנו יודעים ש-RP מוכל ב-NP, ש-CoRP מוכל ב-CoNP, ש-RP ו-CoRP מוכל ב-BPP, וש-P מוכל ב-BPP, ולא ידוע האם BPP מוכל ב-NP, יש לכם פה ציורים של כל מה שאמרתי עכשיו, את כל אלה ראיתם בהרצאה, ואנחנו נעשה עוד תרגיל עכשיו. בעצם אני צריכה להוכיח שאם NP מוכל ב-BPP, שימו לב שזה לא ידוע לי מכאן, אז זה אומר ש-NP שווה ל-RP. אז הצד הראשון, בעצם אני רוצה להוכיח פה שוויון, אני צריכה לעשות החלה דו-כיוונית, אז הצד ש-RP מוכל ב-NP, יש לי אותו כבר, הנה, הראשון. עכשיו בעצם אני ארצה להגיד שאם NP מוכל ב-BPP, זה יגיד לי זה יגיד לי ש-NP מוכל כן, זה יגיד לי ש-NP מוכל ב-RP. אוקיי. אז אני מניחה ש-NP מוכל ב-BPP, ובעצם אני אוכיח פה טענת עזר שהיא תוכיח לי את ההחלה הדו-כיוונית בצד השני. טענת עזר, אם 3 סט היא ב-BPP, אז 3 סט היא ב-RP. בואו נראה מה זה יעזור לי. בגלל ש3 סט היא NP שלמה, אז זה אומר שלכל שפה אחרת מ-NP יש רדוקציה אליה, מהשפה האחרת אליה, בעצם החלק הזה. שלכל שפה L תג מ-NP, L תג ניתנת לרדוקציה פולינומית ל3 סט, ואז במשפט הרדוקציה, אם אני יודעת שהחזקה מקיימת משהו, אז גם החלשה מקיימת משהו. אז אם אני אגיד ש3 סט היא ב-RP, זה יגיד על כל שפה ב-NP שהיא גם ב-RP, ואז אני אקבל ש-NP מוכל ב-RP. אז בעצם זה הטענת עזר שלי של דרך ההוכחה, ועכשיו אני באמת רוצה להוכיח שאם 3 סט ב-BPP, אז זה אומר ש3 סט היא ב-RP. בואו נוכיח. אז בגלל ש3 סט מההנחה שלנו היא ב-BPP, יש לה איזושהי מכונת טיורינג הסתברותית פולינומית n, כך שאם הפסוק הוא ב3 סט, אז זה אומר שההסתברות שהמכונה מקבלת אותו הוא 1 פחות 2 בחזקת מינוס n, אז פה אני לא הלכתי על ההגדרה הסטנדרטית שראינו כאן, אלא אני הלכתי על השוויון שאתם הוכחתם בהרצאה, ש-BPP עם 2 בחזקת מינוס n שווה ל-BPP עם שליש, זה בעצם נובע מאמפליפיקציה, ואם פי הוא לא ב3 סט, זה אומר שההסתברות שהמכונה קיבלה אותו, בעצם טעתה, הוא קטן מ-2 בחזקת מינוס n, כאשר n זה גודל הקלט, זאת אומרת גודל הפסוק, ו-k זה מספר המשתנים שיש לי בפסוק. אז עכשיו אני רוצה להראות ש3 סט הזאתי היא ב-RP, ואני אמנה לה בעצם מכונה שמכניסה אותה ל-RP, ואני אשתמש במכונה הזאתי שיש לי ל-BPP. אוקיי, אז מה m תג על פסוק פי תעשה? דבר ראשון היא תתחיל השמה, אחר כך עבור i מ-1 עד k ככמות המשתנים, אני מגדירה את את xi להיות 0 בפאי, ואז אני מריצה את m עם x ועם r רנדומלי, בעצם קיבלתי לי, בוא נעשה לנו איזושהי דוגמה, נגיד ש-k שלי שווה 3, ונגיד שהפסוק שלי זה x1 או x2 וגם x3 משלים. אז בעצם מה אני עושה? אני כל פעם עוברת בלולה על כמות המשתנים שיש לי, מקבעת אחד מהם לערך true or false, ורואה האם המכונה של ה-BPP ענתה כן או לא. אז בעצם בפעם הראשונה אני מקבעת את הערך הראשון להיות 0, זאת אומרת false או x2 וגם x3 משלים, ואז מה ש-BPP תגיד לי האם יש השמה מספק, 3 CNF מספקת, אבל עם טעויות האלה, ועם זה אני בעצם, אם בעצם היא קיבלה, אז אני מקבעת את הערך הזה להיות 0, ואחרת אני מקבעת אותו להיות הפוך, וממשיכה ככה עד שאני בעצם שמה ערך לכל משתנה שלי, וככה אני מקבלת את ההשמה. אחרי שקיבלתי את ההשמה הזאת, אני בודקת האם פאי מספקת אפי, ואם כן אני מקבלת, ואחרת אני דוחה. עכשיו בואו נראה נכונות, סיבוכיות והכל. אז אנחנו נוכיח ש3 סט היא באמת שייכת ל-RP, ושהמכונה המתאימה להגדרה היא m תג. זאת אומרת, אני צריכה להגיד שאם פי ב3 סט, אז ההסתברות ש-m תג הזו כשבניתי כאן תקבל בעצם את הפסוק, הוא לכל היותר חצי. עכשיו אנחנו חוזרים להגדרה של RP, ואם פי הוא לא ב3 סט, אז ההסתברות שהמכונה תדחה אותה היא שווה ל1. אוקיי, בואו נוכיח את זה. אז אם פי הוא לא ב3 סט, אז פי הוא לא 3 CNF ספיק, ולכן אין שום פאי השמה כלשהי
שהיא 3CNF מספקת אותו. לכן לא משנה איך נבנה את ההשמה כאן ומה הטעות ש-BPP החזירה, בשלב 3 אנחנו נראה שפייל לא מספקת את פי ואנחנו נדחה. זאת אומרת שלא משנה מה הייתה ההשמה, ההסתברות שאין טאג על איזשהו פסוק וביטים כלשהם R, שהיא תדחה, היא שווה לאחד. אז זה באמת מתאים לנו לחלק השני. מה קורה עם פי שייך ל3 סף? אז פי הוא 3CNF ספיק, וההסתברות שבאיטרציה מסוימת M זה המכונה של ה-BPP, שבאיטרציה מסוימת M החזירה תשובה שגויה, היא 2 בחזקת מינוס N. למה זה נכון? כי אנחנו מסתכלים כאן על ההגדרה הזאת של BPP, וגם כאן כשאני מסתכלת, אז אמרנו, אם הפסוק הוא בשפה, אני הסתכלתי על האם היא קיבלה אותה. אז אם אני רוצה להסתכל על טעות כלשהי, אני צריכה להגיד שאם הפסוק הוא בשפה, ההסתברות ש-M על פי ו-R תדחה אותה הפעם, היא תהיה בדיוק הפוכה, 2 בחזקת מינוס N. כאן זה כבר מסודר לי כמו שצריך, כי בעצם אני הסתכלתי, כאן כאילו הכוונה, כי אני הסתכלתי על פסוק שהוא לא ספיק, ואמרתי מה הסיכוי שהיא תדחה אותה. אז בכל מקרה אנחנו נראה שהטעות שלה היא קטנה מ-2 בחזקת מינוס N. אוקיי, אז ההסתברות שבאיטרציה מסוימת M החזירה תשובה שגויה היא 2 בחזקת מינוס N, בגלל שגודל הפסוק הוא לפחות כמות המשתנים שלו, זאת אומרת ש-K הוא לפחות N, כי אמרנו ש-N זה גודל הפסוק ו-K זה מספר המשתנים, אז, ואני יודעת ש-K הוא לפחות N, אז זה אומר ש-2 בחזקת מינוס N הוא קטן מ-2 בחזקת מינוס K. האי שוויון מתהפך בגלל שאנחנו מדברים פה על שברים. לכן קיבלנו שההסתברות שאחד מ-K הארצות של N תעשה שגיאה, היא בעצם ההסתברות לשגיאה כפול כמות הארצות, כי בכל הרצה אני איבדתי לו להרצה הקודמת. אז בעצם כמות הארצות של היא K כפול 1, בעצם ההסתברות לטעות היא קטנה מ-2 בחזקת מינוס K, אז אני אקבל פה K חלקי 2 בחזקת K, שזה באמת קטן מחצי עבור איזשהו K שהוא לפחות 2, גדול מ-2, אבל מה זה K? זה כמות המשתנים שיש לי בפסוק, ואנחנו לקחנו פסוק שהוא 3 סף, לכן זה טריוויאלי, יש לי בהכרח מינימום 3 משתנים, אז באמת מתקיים לי שההסתברות של שגיאה בכל האיטרציות היא קטנה מחצי. בנוסף, בגלל שגודל ההשמה הוא בדיוק ככמות המשתנים שלי, ההסתברות לשגיאה לא משתנה. זאת אומרת, ההסתברות שאין טאג על פי עם איזושהי סדרת ביטים R תגיד 1, כאשר הקלט שלי מלכתחילה היה בשפה, הוא לכל היותר 1. זאת אומרת, ההסתברות שהיא לכל היותר חצי. זאת אומרת, ההסתברות שהיא צדקה הוא לכל היותר חצי, וזה מתאים לי לכאן. איך הגעתי לזה? אני רק אסביר, כי אני ידעתי שאמרנו למה ההסתברות שאין טאג על הקלט שלה תשגה בעצם, היא קטנה מחצי, בגלל מה שאמרנו כאן, אז זה אומר לי שההסתברות שהיא תצדוק היא תהיה לפחות חצי. אז באמת קיבלנו פה את השייכות ל-RT, רק אנחנו צריכים להגיד שהמכונה הזאת M-Tag היא באמת פולינומית, אז M-Tag מריץ את M-K פעמים. מהגדרת BPP, M-Tag היא פולינומית, כי בעצם מהגדרת BPP דרשה שהמכונה שתכניס את השפה ל-BPP תהיה פולינומית, ו-K שלי הוא קבוע, אז אני בעצם הרצתי מספר קבוע של פעמים, מכונה שרצה באיזשהו פולינום, אז סך הכל זה באמת פולינום. אוקיי, בתרגיל האחרון יש לנו הגדרה של מחלקת שפות BPP טילדה, מגדירים אותה ככה. שפה L תהיה ב-BPP טילדה, אם ורק אם קיימת עבורה מכונת טיורינג הסתברותית פולינומית, שמקיימת שאם X בשפה זה הסתברות שהמכונה תקבל אותה היא לפחות 0.02, ואם X לא בשפה, ההסתברות שהמכונה תקבל אותה, זאת אומרת תעשה טעות, היא לכל היותר 0.015, וצריך להוכיח ש-BPP טילדה מוכל ב-BPP. אוקיי, אז כמובן לוקחים איזושהי שפה מ-BPP טילדה, לכן יש לה את המכונה שמקיימת את התנאי הזה, וצריך לבנות לה איזושהי מכונה פולינומית הסתברותית, שתקיים את התנאי עבור BPP הרגיל, זאת אומרת שההסתברות שאם X בשפה, ההסתברות שהיא תקבל אותו לפחות 2/3, ואם X לא בשפה, ההסתברות שהיא תקבל אותו, זאת אומרת היא קטנה משליש. שימו לב שבכל מקום, בשני הכיוונים בעצם, הטעות של ה-BPP הרגילה היא חסומה בשליש מלמעלה. אז זה בעצם מה שאני רוצה לעשות. בואו נתאר את המכונה הזאת M טילדה. אז M טילדה על קלט X,
נתחיל קאונטר שבעצם יספור לנו את כמות הפעמים ש-M קיבלה, ואז עבור I שווה מ-1 עד איזשהו T, שזה כמות האיטרציות שאחר כך נצטרך לחשב, נריץ את M על X, ואם היא קיבלה נעשה קאונטר פלוס פלוס, בסוף אחרי שסיימנו את ה-T הזה, אם הקאונטר חלקי T הוא גדול לפחות 0.018 נקבל ואחרת נדחה. מה בעצם אמרתי כאן? שאם האחוז ש-M קיבלה הוא לפחות 0.018 מבין כל הארצות, אני מקבלת ואחרת תוכל. למה דווקא הערך הזה? כי זה ערך שהוא נמצא בין 0.015 ל-0.02. עוד דרך להסביר את זה שכשרצינו לעשות אמפליפיקציה רגילה ל-VPP הרגיל, לקחנו ערך בין שליש לשני שליש, אז אותו דבר אנחנו עושים כאן. בעצם המכונה שלי כדי לשנות לה את ההסתברויות, אני צריכה לעשות אמפליפיקציה, והערכים שאני לוקחת זה בין שני הערכים שיש לי כאן. אוקיי, עשיתי את המכונה, עכשיו בעצם מה שאני ארצה לעשות, זה ללכת, לגרום למכונה שלי, להראות למה היא מקיימת את ההגדרה של VPP הרגילה, ומה שאני אעשה זה שאני אחשב את הטעות של המכונה הזאת, ואני אדרוש שהיא תהיה חסומה בשליש, כי בעצם גם עם X בשפה וגם עם X לא בשפה, הטעות חסומה בשליש מלמד. אז יש לי כאן את הכל כתוב, אבל אני דווקא כן רוצה לעשות את זה שלב אחרי שלב שאני כותבת את זה. אוקיי, אז שמתי לנו את כל הדברים שאנחנו צריכים כאן, זה המכונה שלנו, זה האי-שוויונים שמתקיימים עבור המכונה שיש לנו M, בעצם בוא נרשום את זה שזה עבור M, וזה האי-שוויונים שמתקיימים, אנחנו בעצם נצטרך לוודא שמתקיימים עבור M טילדה, ואנחנו נשתמש בצ'רנוף, אז שמתי לנו כבר את הכיוון הזה. בואו נבין מה אנחנו רוצים שיקרה. אנחנו רוצים, כמו שאמרתי, שהטעות של M טילדה תהיה חסומה מלמעלה בשליש. זה כדי שיתקיים ההגדרה הזאת של VPP הרגילה. שימו לב שאת הצד הזה, כמו שאמרתי כבר, הרבה פעמים אפשר לרשום שאם המכונה עונה 0, אז זה יהיה בהסתברות של שליש. לכן אני יכולה לומר שההסתברות לטעות בכל מצב ב-VPP זה חסום מלמעלה בשליש, את זה אנחנו נצטרך לדרוש. עכשיו בואו נבין מה זה הטעות של M טילדה. אז בואו נחלק עליו לזה לשני מקרים. אם X בשפה, אז טעות תהיה אם M טילדה תדחה. עכשיו בואו ננסה להבין מתי היא תדחה. M טילדה תדחה עם כמות, בואו נרשום אחוז הפעמים ש-M, של VPP טילדה, קיבלה, כדי שהיא תדחה יצטרך להיות קטן מ-0.018. אוקיי, אז בעצם אנחנו מבינים שאנחנו צריכים פה איזשהו משתנה מקרי שיספור לנו את אחוז הפעמים, או שיותר קל לעשות את זה ככמות הפעמים ולחלק בניסויים שלנו, בכמות הניסויים. כמות הניסויים איתי בעצם היא כמות הפעמים שהרצנו. אז בעצם הקאונטר הזה אנחנו נאמר אותו לאיזשהו משתנה מקרי, ואנחנו נגיד שהטעות תהיה אם זה יהיה לנו קטן, ואז זה יתחיל. אוקיי, אז כרגע אנחנו נגדיר x1 עד xt משתנה ברנולי, עם הסתברות p. עכשיו צריך להבין מה זה ה-p הזה. אם אנחנו מדברים פה על x שהוא שייך לשפה, אז ההסתברות לקבל, זה בעצם נשאר עכשיו זה קצת כמו הסתברות מותנה. זה ההסתברות לקבל בתנאי ש-x בשפה. אנחנו כבר הגדרנו את זה ש-x בשפה, לכן ההתנאה שלנו כבר בעצם לא מהווה פה איזשהו תפקיד, אז בעצם אם x בשפה, ההסתברות שאנחנו נקבל יהיה לפחות 0.02. ולכן זה המשתנים שלי, אז אפשר להגיד ש-x בעצם לכל i, לכל i מ-1 עד t, xi הוא מתפלג ברנולי, עם המשתנה p הזה שהוא לפחות 0.02. עכשיו נגדיר את x להיות הסכום שלהם, ולכן x מתפלג בינומית עם כמות הניסויים של זה t, והמשתנה שמתאר לי את הסתברות להצלחה זה p. אותו p הזה שהוא לפחות 0.02. אוקיי, בשביל צ'רנוף אני צריך את התוחלת, אז בואו נזכיר שבעצם תוחלת של משתנה שהוא בינומי, זה כמות הניסויים כפול ההסתברות, שזה אצלנו
בגלל ש-t הוא לפחות 0.02, אז זה לפחות 0.02t. זה מה שיש לנו כרגע עד כאן. עכשיו, בואו נשתמש בצ'רנוף הזה. בואו נבין רגע למה אני בכלל רוצה להשתמש בצ'רנוף הזה. אני בעצם רוצה לעשות דבר כזה, p של m טילדה על איזשהו, בעצם יש לי דבר כזה, אם x הוא בשפה, כי זה הכיוון שלנו עכשיו, אז אני רוצה שההסתברות של המכונה הזאת לטעות בעצם, אז מה זה לטעות? זה להגיד על x בשפה, להגיד שהוא 0, אני רוצה להגיד שזה חסום בשליש. עכשיו אני צריכה להבין מה זה ה-p הזה של m טילדה שהוא טועה. אז אמרנו מה זה טעות של המכונה m טילדה, אז בעצם אנחנו נצטרך להגיד שהאחוז של הפעמים שהיא קיבלה הוא קטן מ-0.018. איך אני עושה את זה? אני אומרת, הכמות של הפעמים חלקי כמות הפעמים שהרצתי את זה, היא צריכה להיות קטנה מ-0.018, את זה בעצם אני מכניסה בהסתברות. כן. זה בעצם ההסתברות שלי לטעות. אפשר לסדר את זה כדי שיתאים לנו פה לצ'רנוף, שיש לי פה רק x קטן ממשהו, אז בעצם עכשיו אפשר להבין למה אני בחרתי בצ'רנוף עם הכיוון הזה, ולא עם הכיוון הזה. אז בעצם אני אסדר את זה, ואני אקבל שזה יהיה ככה. יפה, בואו נמחוק פה, נעשה לי מקום. אוקיי, אז אמרנו שכדי להגיע לדבר כזה, אני אצטרך להשתמש בצ'רנוף, זאת אומרת, אני רוצה שהצד הזה יהיה שווה לצד הזה. אז 1 פחות דלטה, כפול, אמרנו שהתוחלת של זה 0.02t, זה צריך להיות שווה ל-0.018t. בואו נעשה את החישוב. ונקבל שדלטה יוצא 10. אוקיי, בואו נרשום לנו כאן את הנתונים שיש לנו. יפה. נציב עכשיו בצ'רנוף. אז p של הטעות, שאצלנו זה x קטן מ-0.018t, זה שווה ל-p של x קטן מ-1 פחות דלטה שלנו ל-1 חלקי עשירית, כפול התוחלת זה 0.02t, וזה לפי צ'רנוף קטן מאקספוננט של מינוס דלטה זה 1 חלקי עשירית. בריבוע כפול 0.02t חלקי 2, תעשו את החישוב ותגלו רגע, בואו נסדר את זה. אחרי הדבר הזה יוצא לי פה אקספוננט של מינוס 1 חלקי 10,000t, ואני רוצה, כמו שאמרתי כאן, לדרוש שהדבר הזה יהיה קטן משליש, כדי שזה יתאים לי להגדרה של ה-BPP, לכן אני דורשת שיהיה קטן משליש, ועכשיו אם תעשו את החישוב, אז תגלו ש-t הוא לפחות המספר ההזיה הזה, אז בואו נעגל למעלה, נקבל את המספר הזה. זה החישוב של הצד הראשון. אחר כך אנחנו נעשה את אותו דבר עם x הוא לא בסופה, וניקח את ה-t הזה שמקיים לי את שני התנאים. אוקיי. את כל החישוב שעשיתי כאן, אתם יכולים למצוא במצגת. אז עכשיו בואו נגיד, אז שוב, אנחנו רוצים שהטעות תהיה חסומה בשליש. בואו נדבר על המקרה ש-x הפעם לא בשפה, אז טעות תהיה אם m טילדה תקבל. מתי זה יקרה? זה יקרה אם בעצם האחוז של הפעמים ש-m הזאתי של BPP הרגיל קיבלה, הוא לפחות 0.018 מתוך כל הפעמים שעשיתי. אוקיי, אז שוב אני אגדיר בשביל משתנים מקריים, אז יהיה לי את y1 עד yt, התפלגו ברנולי עם p. עכשיו הפעם בגלל שאני מדברת על x
כשהוא לא בשפה, אז אני אקח מתי בעצם אם x הוא לא בשפה לפי ה-BPP טילדה, בעצם שעליו m הזאת היא עובדת, אז מתי זה יהיה לא בשפה, סליחה, מתי בעצם תקבל, בהינתן ש-x הוא לא בשפה, מתי היא מקבלת? בהסתברות הזאת. לכן זו ההסתברות שאני מכניסה לי לכאן. אוקיי, אני רוצה להעביר את הדבר הזה שהוא חשוב. שימו לב, זה היה של ה-BPP טילדה. כשאני מדברת על השורה הראשונה, זה הסתברות להיות צודק. כשאני מדברת על השורה השנייה, זה הסתברות להיות טועה, אבל בגלל שאני עושה משתנה מקרי, שבעצם סופר לי את כמות הפעמים ש-m הזאת היא קיבלה, ואז אני בעצם רוצה להשוות את הממוצע הזה לקטן או גדול מ-0.18, אז אני רוצה את כמות הפעמים שהיא קיבלה. לכן לא משנה לי אם זה טעות או לא טעות, אני רוצה את ההסתברות שהיא קיבלה, זאת אומרת שהיא קיבלה 1. לכן קודם לקחנו את p להיות לפחות 0.02, עכשיו אנחנו לוקחים אותו להיות לכל היותר 0.015. אוקיי, ואז אנחנו נגדיר את y להיות סכום של ה-yi האלה, בעצם אז אני אקבל פה שלכל i מ-1 עד t, yi מתפלג ברנולי עם ה-p הזה, אם ה-y יהיה הסכום שלהם y גדול, אז אני אקבל ש-y מתפלג בינומית עם כמות הניסויים זה t, וההסתברות להצלחה זה p. אוקיי, אז בנוסחה של הסתברות בינומית אנחנו נקבל שהתוחלת זה tp, שעכשיו זה יהיה לכל הפחות 0.015t. אוקיי, עכשיו כמו שעשינו קודם. בואו נבין שנייה מתי אנחנו רוצים מתי כאילו תהיה לנו טעות. אני רוצה בעצם להגיד דבר כזה, ש-p של m טילדה, שאם x הוא לא בשפה, אז p של m טילדה, שהיא תעשה טעות, הפעם זה יהיה לקבל, אני רוצה להגיד שזה יהיה קטן משליש. אז בואו נבין מה זה ה-p ש-m טילדה מקבל. כמו שאמרתי, זה ההסתברות שבעצם כמות הניסויים בעצם שהם קיבלה חלקי כל הניסויים שעשיתי, האחוז, הוא יהיה פעם גדול מ-0.018, זה אני יכולה לרשום ככה. זאת אומרת, עכשיו אני צריכה את הצ'רנוף שהוא לצד השני. אז אני שנייה אעצור ואני אביא אותו לכאן. אוקיי, אז כמו שעשינו קודם, אני בעצם רוצה שהצד הזה יתאים לי לצד הזה. אז בואו נחשב מה יהיה דלטה, 1 פלוס דלטה של כפול 0.015t צריך להיות 0.018t. אם מצטמצם 0.015 פלוס 0.15 דלטה 0.018, ואז יוצא שדלטה זה חמישית. בואו נרשום לנו את כאן. ונציב עכשיו את צ'רנוף. אז ההסתברות ש-y הוא יקבל, אוקיי, פה עשיתי גדול שווה, פה צריך להיות גדול, אני לא אכניס לקטנות האלה, שיהיה לפחות 0.018t, זה שווה להסתברות ש-y יהיה לפחות 1 פלוס חמישית כדלטה, כפול 0.015t, לפי צ'רנוף זה אקספוננט של מינוס חמישית בריבוע כפול 0.015t חלקי 3. אם תסדרו את זה תקבלו שזה אקספוננט של מינוס t חלקי 5,000, ואת זה עכשיו אני רוצה לדרוש שיש קטן משליש כמו שרשמנו כאן, בעצם איפה רשמתי את זה? שאני רוצה לדרוש שזה קטן משליש כמו שרשמנו כאן בהגדרה הרגילה של BPP, ואז אם תעשו את החישוב תקבלו שבעצם t צריך להיות גדול מ-5493.061 ומשהו. בעצם אם אני מעגלת את זה, זה 5,493. עכשיו, קודם יצא לי 10,987, אז מן הסתם אני צריכה לקחת את המקסימום ביניהם, שיקיים לגמרי את זה וגם את זה. בעצם עבור t שגדול מ-10,987, שניהם מתקיימים, ושימו לב שזה פולינום, למרות שזה ענקי. אז זהו, בזאת סיימנו את התרגול, מקווה שזה היה מובן מה שהלך פה, וזו שאלה שבעצם הרכזת קורס מציעה לנו, אז סגנון של מבחן אני מקווה, ממליצה לעשות אותה שוב, וממש להבין מה הלך פה. בהצלחה רבה לכולם.